קודם כל על תחרות בנייה, אני יכולה לבנות תיבה, עידן שם סטופר של 20 שניות. לא, סליחה, של 20 שניות, סליחה. כן, אוקיי, מתחיל 3, 2, 1, צ'קה, צ'יקה, צ'יקה, צ'יקה. אוקיי, שנייה. אני חלטתי. צריכים פאקינג שחור למטה? כן. למטה מהחול. לא יודעת אם אתה אומר, אבל אני זום. אם אהבתם תנו לייק, ואמרתי שבערוץ החדש שלי שאני שם מעלה GTA כאילו, כן, באקסבוקס ולא משנה, אבל אל תעלה את זה בטלפון של אבא, כי אבא לא רוצה את זה. אוקיי, אשתוק קצת בעידן. זה השיר שלך. זה לא השיר שלי. אשתוק קצת אבל צריכים לבנות, מה לזכור, בבנייה. חייבים לבנות בית זה. לא צריכים לבנות תיבה רק. תיבה רגילה, סתכל איך אני אבנה. אתה לא יודע לבנות. אני פי מיליון לחסן עם האפאפן. אבל אני, זה עוקף אותך. זה מה האפאפן, אתה לא יודע לבנות. אני כבר למעלה. סתכל איפה. אני עשיתי כדי דקה. בעידן אתה מאפן בבנייה. אתה לא יודע אפילו לבנות טטריס. עוד מעט נעשה בניית בית. קלוטה. יפה. לא, אני בונה מדיימונד. לא, זה דיימונד, זה לא יפה. לא, תבנה מדיימונד. בוא נראה מה השופטים שלנו אומרים. שנייה, בוא נראה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. אני פי מיליון עליך. איזה שקרן. למה אני עוקף אותך? עכשיו אני למעלה. כן, צריכים 2. אתה חייב לבנות בית תיבה. איזה בית תיבה? עשה לשם. יא מאפן. אתה חייב למחוק את הכל וזהו. עכשיו איפה התיבה? הנה. אתה לא תדעי לבנות תיבה. התיבה שלי אומרת גם עוד קצת למעלה. אתה לא תדעי לבנות תיבה, אני בנתי 2 תיבות כאילו מחוברות. גם אני בונה 2 תיבות מחוברות. שיט, לא לבוא. עכשיו אני מבין. כן, עכשיו אתה מבין. חייב לחפור רק באמצע. אם היית רואה עכשיו את התיבה שלי. איך יכולתי לראות את התיבה שלך? לא יודע, משהו. וואי, יפה נעל. סיימת? שלי יותר טוב. סיימת? עוד לא. אני פי מיליון. הנה התיבה שלי. מה? טוב, אני סיימתי פה. לא, אתה חייב לבנות תיבה מחוברת, כי אני עשיתי את העולם הזה. טוב, יאללה, ביי, סיימתי את התרוץ, וביי. אם לא אהבתם תנו לייק, אם לא אהבתם תנו לייק, ונחזור לכם עם ההצבעות. טוב, חזרתי לתיבה. זה הצבעות. זה הצבעות. עידן קיבל 9 ואני 10 ב-1. כי הסקט שלי יותר יפה. אז סיימתי פה. יאללה, ביי, אם אהבתם תנו לייק.